שלום, ערב טוב, זה אייל, תשעת. כמה אנשים שאלו אותי איך לשבור את היצירה. ידוע שדוד המלך שבר את היצירה שלו וכולי, לגמרי. ויסוד העבודה שלו בריבונו של עולם זה לסלק שבד, להרוס את היצירה שלו כך שרק יהיה לו יצר טוב. קבלה וגודל שבילה, כולם אומרים שיצר טוב בצד ימין של הלב ויצר רע בצד השמאל. אז יש מלחמה ביניהם כדי לשלוט עלינו, על מעשים, דיבורים ומחשבות שלנו, כמו שתואר בתניא. והתניא אומר איך לשבור את היצר, אנחנו צריכים פשוט לקחת את העבירות שלנו שאנו אוהבים לעשות. אני עושים את העבירות כי אני אוהבים. למה אני עושה עבירות? זה כיף. זה כיף בשביל זכר, עוזר לבדלה, איש על איש, גניבה, כסף קל, מהר, לא צריך לעבוד, גורמים לי כסף, רצח, מוציא שמורה לא שנורא, הורגים באנשים, זה כיף, אני נהנה מזה. ושאת סיגריה בסבת, כל עבירות. אני עושה את זה כי אני אוהב אותם. כדי להפסיק לעשות אותם, אנחנו צריכים ללמוד לשנוא אותם. אוהבי השם שונא רע, יראי השם שונא רע. ותניא אומר שככל שאוהבים את הטוב, אנחנו צריכים לשנוא את הרע. וכדי לאהוב ממש את הטוב, אנחנו חייבים לשנוא את הרע. וזה הסוד. הדרך הוא מבטח לנעור את השאר של אהבת הטוב ושנאת הרע. אנחנו צריכים להתבונן, לעשות להתבוננות על הרע והעבירות שאנחנו אוהבים לעשות, ולהבין שהם רעים, ולשכנע את אותנו שהם רעים, ולהסתכל בראי אולי זה דרך טוב, להסתכל עלינו ולומר שהשם אוהב אותי ואני אוהב אותו. והוא לא אוהב את האווירות שאני עושה, ואני אוהב אותם, אני צריך להבין, האווירה הזאת, זה מגיל. מה שאני עושה, זה מגיל, זה פשוט מגיל. זה מתחת הכבוד שלי. אני שלם על זה, הולך לגיהנום, וקרה עשה משהו כזה, חס ושלום. אני שלם על זה, צריך להפסיק את זה, מגיל, זה ממש מגיל. אני עושה רע, זה כתוב בתורה לא לעשות את זה, ואני עושה את זה, ואני אוהב את זה, אני כך מגיל מה שאני עושה, זה לא בסדר, השם אוהב אותי, ואני מעריך את עצמי, אבל זה ממש לא בסדר, זה מגיל, זה ממש נורא. מה אני עושה? צריך פשוט להתלהב בשנאה כלפי עבירה ולשרוף אש כזה קודש נגד העבירה, כך שאתה שונא אותו עד כדי כך שלא תחשוב לעשות את העבירה. רוב האנשים לא רוצחים אנשים כי לא קיים את הכסף שלהם, כי הם לא אוהבים רצח. אולי פוחדים מלשטרה או נשמע ולמשהו, אבל יש הרבה אנשים שלא רוצים רצח כי חושבים שזה לא טוב, משהו לא בסדר, לא איך חושבים לעשות את זה. אז תחשוב על איזו אווירה שאתה חושב שזה ממש רע, לא היית מעיז לחשוב לעשות דבר כזה, כי אתה ממש חושב שזה רע. ותחשוב על אווירה שאתה אוהב לעשות את זה, ותנסה לשאול מהמחשבות של האווירה שאתה עושה אותו, ולהתאים אותם לאווירה שאתה אוהב עוד טוב. כך להבין, לשנוא את האווירה ולאהוב רק את הטוב ומצוות ושם אוהב אותה. לחשוב על הטוב שאתה תשיג, אם גן עניין אם אתה צריך רק מצוות התורה ותסלק את הרע, אסור מרע, תעשה טוב וטוב. אם אתה לא עושה אווירות, אתה יכול לזכור את גן עניין. אז אם אתה לא מבין שאת האווירות שזה לא בסדר, תחשוב למה הם לא בסדר. תשאל ידידים ורבנים למה זה לא טוב, איזה נזק זה עושה, תסתכל באינטרנט, איזה נזק האווירה הזאת עושה, זר לבדלן ושמוציא שנים בעולם שמזיקים, ורב נחום, שמרסם אומר שנותן כוח לאדום, לחי הרביעית, לאיסב, ארצלורית וערב, לשבד ולהזיק לישראל. זה כל זה אותה שאנחנו מושכים, זה עושה ככה. אז זה כיף לעשות משגב זכר, ויש איש וכל זה וזאת, ולא שנורא לדבר כסף כל. צריך להבין שזה לא בסדר, ללמוד לשנוא אותם.
כאשר לומדים לסנוע את העבירות שלנו, נפסיק לעשות אותן. כמו הרידית שלי מחלב ומלוי אומר, אנחנו צריכים ללמוד לאהוב את השם יותר מדברים, מחפצים. אנחנו צריכים ללמוד לאהוב את הקדוש ברוך הוא יותר מחפצים. אז כדי לסלק את התורה צריך להבין, להתבונן לכך, להשיג את הדעת, עוד יחוק מהנבילה, שהעבירות של הסלאר זה כל כך רע, זה מגיל, זה תואבה, רק לכך שמשוכנים זה, זה רע, לא רוצים להעיז לעשות דבר כזה עוד פעם בחיים שלו. צריכים לעלות את הדעת שלנו, להבין שזה רע, זה מגיל, ואז אז לא, כאשר אנו מגיעים למדרגה שמבינים שזה רע, אנו לא נרצה לעשות את האווירה הזאת עוד פעם. יהיה בטוב, תואבה בעינינו, מגיר, כמו שהאווירות שאני כבר עשורים לעשות. אז ככה שעוברים את היצרה ויתניה. מתבוננים בכמה רע זה, ואני טוב, ומעריך את עצמי, וכעד כדי כך שתשמי צונא אותו ולא רוצה לעשות את זה בכלל, זה מגיר. זה ההשגת דעת שאנו צריכים להשיג. אני לא צריך להשיג את ההשגה הזאת. זה תיקון דס, זה תיקון עולם, זה תשובה, זה הגדרה של תשובה. ואנחנו חוזרים בתשובה שמה מהווה, ויש לי כיש אומר בראש השנה כ"ט, שהשם יהפוך את כל העבירות בזדון לזכויות. אפשר לתקן את הדבר ככה, להפוך את הדבר לטוב. זה יסודות צריכים לשבור אותם, והשם יסייע אותנו. בדרך שאנו רוצים ללכת, השם יסייע אותנו. וגם יקר, ייתן עזרה. אז בהצלחה, לשבור את העזרה, אז אפשר. דוד המלך עשה את זה, אנו גם יכולים לעשות את זה. וזה שווה. זה יהיה טוב מזה כך. ובהצלחה שנגיע לתשובה שלמה, עולם הזה, עולם הבא, בידת ביאת המשיח בזמנו, ומאחד משיח בן דוד מלך ישראל ובניין בית המקדש בהקדם האפשרי, שזה תהליך, שגאולה זה תהליך. מי שיכול לקשר אותי באימייל, לשאול אותי מה התהליך, מוצא. כל טוב, שלכם חיים טובים, תזכו לעולם הזה, לעולם הבא, שם אוהב אותנו.